זו הייתה אמורה להיות חופשת החלומות של קנישה אנטואן וסטיבן וובר, אזרחי ארצות הברית. החופים הלבנים של טנזניה, בקתה שחדר השינה שלה נמצא מתחת למים, התפורה הרומנטית המושלמת. סיעה היה הרגע הזה. סטיבן צלל מתחת לפני המים להציע ניסויים לאהובתו. בפתק שהחזיק כתב, אני לא יכול לעצור את נשימתי די זמן כדי לומר לך את כל הדברים שאני אוהב בך. לאחר מכן שלף את הטבעת. אלא שההצעה המרגשת הסתיימה בטרגדיה. A man's underwater proposal has ended in heartbreak. Stephen Weber was holidaying in Africa with his girlfriend when he took a dive to pop the question. But in a cruel twist of fate, he never resurfaced. באתר הנופש אישרו כי אכן הראה תאונה קטלנית של צוללן באותו יום, והציעו תנחומים למשפחות. כנישה תיארה את השתלשלות האירועים בפוסט בפייסבוק, וכתבה בו את המילים שלא הספיקה לומר לאהובה. לא חזרת מהמצולות, אז לא יכולת לשמוע את תשובתי. כן, כן, מיליון פעמים כן, אני אנסה לך, כתבה קנישה. הצעות ניסויים הפכו יותר ויותר נועזות בשנים האחרונות. I think it's about time I ask her a very important question. Bobby the Ringfords. Oh my god! לפעמים הן מסתיימות בטרגדיה. ב-2015 למשל נפלה צעירה אל מותה לאחר שבן זוגה הציע לה ניסויים על צוק בייביזה. אולי בעקבות המקרה הזה תחלחל התובנה, לא צריך למות למען האהבה.